שלום, בטח כולכם שמעתם את הציפורים שרות כל בוקר, במיוחד מאז פורים. אדם יכול להתייחס באדישות חלילה, אבל שום דבר בחיים לא מתייחסים באדישות. מקשיבים לכל דבר, קשובים. אתם ודאי מכירים את שיר השירים, שם כתוב, כשאתה רואה את הציפור, אתה שומע את הציפורים מצייצות, אתה רואה את הכל פורח, מה זה אומר לך? זה אומר שגם אתה צריך לשיר, גם אתה צריך לפרוח. את הזמיר הגיע, כל התור נשמע בארצנו, התאנה חנתה פגיה, הגפנים סמדר נתנו ריח, לכן מה? לכן גם אתה, קומי לך, רעייתי יפתי ולכי לך. ככה חכמנו אמרו, שכאשר אתה רוצה להיות חי, נובע, כמעיין מתגבר, וכן הר שונו פוסק, לך. תראה מעיינות. כשאתה רואה מעיין נובע, זה לא רק שראית מעיין, זה גורם לך להיות נובע. כשאתה רואה את הלבנה המתחדשת, גם אם אתה מתחדש כמותה, אל תהיה אדיש, תהיה רגיש, תהיה קשוב, תתחיה ממה שהעולם מתחיה. זהו, הציפורים מצייצות, אתה שר. התרנגול קורא, אתה מתעורר. האביב בא, הגיע, יהי רצון שהאביב שקורא לנו יהיה זמן גאולתם של ישראל. אמן.